של סיפורים קצת פרטיים, נספר על זה. יש כמה צדיקים שאמרו עליהם שהם היו, היה כל כך חשוב להם העניין הזה של מצוות צדקה, שהם לא יכלו ללכת לישון אם היה נשאר להם כסף בכיס. יש כמה סיפורים כאלה על כמה צדיקים. אני שמעתי את זה גם על נועם אלימלך, ושמעתי את זה גם, מי זה עוד היה? שמעתי את זה עליו. שמעתי את זה על עוד כמה צדיקים שלא היו יכולים לישון אם היה להם כסף שהם היו צריכים לתת. אז קרה שאחד מהצדיקים האלה שלא יכל לישון בלילה, התהפך, אמר, כנראה ששכחתי איזה חצי שקל איפשהו, העיר את כל העם, כל הילדים, תתחילו לחפש, להפוך את הכיסים, אצל מי נשאר כסף, עד שמצאו את השקל הזה, מה שזה, נתנו את זה לעני, ורק אז הרב היה יכול ללכת לישון. אז איך הוא יכול לעשות כזה דבר? הרי לפי מה שאמרנו קודם, אסור לתת את כל הכסף, נכון? ברמה שלו. זה הנקודה. הוא ידע שהוא יכול לעשות את זה ולא להצטרך לאחרים. הוא ידע בוודאות שהשם ישלח לו למחרת את מה שהוא צריך ליום המחרת. לא היה לו שום ספק בזה. זה היה דבר כל כך ברור, ברור בשבילו, זה לא היה בכלל שאלה. אז במצב כזה שבן אדם, זאת אומרת, העניין הזה של כמה ביטחון יש לבן אדם בהשם יתברך, שהשם יתברך מפרנס אותו ודואג לו לכל מה שהוא צריך, אז לפי זה הוא יכול להרשות לעצמו לתת. וזה דבר שמאוד מאוד חשוב שאנחנו באמת צריכים תמיד להסתכל עליו, איך אנחנו יכולים לחזק את הביטחון שלנו בהשם יתברך. וסיים בנקודה הזאת שאני חושב שהדרך הפשוטה ביותר זה עניין של התבוננות, שבן אדם מסתכל על מה שהיה איתו בעבר, ומתוך זה הוא רואה, השם דאג לי בזה, ושפה היה לי קשה, והשם דאג לי, ופה היה לי כזה ניסיון, והשם הציל אותי, ופה הייתי צריך, ופתאום, ואיכשהו השם יסדר את זה, וכו' וכו'. ככה הוא מסתכל על כל הדברים האלה, עוד פעם ועוד פעם, ועוד פעם מתבונן על זה, ומודה להשם, וכמה שבן אדם עושה את העבודה הזאת, ככה זה, הוא יכול להתחזק בביטחון, וכמה שבן אדם מתחזק בביטחון, אז ככה הוא יכול לראות את ההשפעה ואת החסד שהשם נותן לו בצורה יותר גלויה. זה, השם דואג לכולם ונותן לכולם בשפע, ברוך השם. אבל תמיד כל מה שיש לנו זה הכל בא מהשם. והכל זה בחסד, וכי לפי הדין לא מגיע לאף אחד יותר. לא יצטרך לפניך כל חי. ובכל זאת, כשאנחנו מתחזקים עם הביטחון הזה, אז אנחנו רואים את זה בצורה יותר גדולה. בעזרת השם שאנחנו נראה כל עם ישראל, שכל עם ישראל בכל מקום שהם, כל היהודים שנמצאים אי שם בגולה, שהקדוש ברוך הוא יאיר פניו אליהם, יראה להם איך שהוא טוב אליהם, ואיך שטוב פה, ויחזרו לפה, ובעזרת השם שנשמח כולנו בגולה שלמה במהרה. מאוסטרליה. מכל הזה, מברזיל, מאוסטרליה, מכל המקומות אלה יפה שנדחו לשם, ובעזרת השם שכולם יגיעו בנחת ובשלווה, בעזרת השם נשמח כולנו בגולה שלמה.